אני רוצה שתשתמש או בטרמפולינה, או בשולחן, או בכל דבר שהוא כמו סוג של פינה. תשב עליו, תשים את הידיים קרובות לאגן, אוקיי? מפה, שתי ידיים קרוב לטוסיק ממש, מפה אני מוציא טיפה את הרגליים החוצה, מחזיק את עצמי באוויר. אוקיי? אחרי שהחזקתי את עצמי באוויר, אני בעצם עושה כמו מקבילים. אני יורד למטה עם הטוסיק, והולך חזרה למטה. כל העבודה באה מהידיים. המרפק בזמן הירידה נוטל לכיוון אחורה. לא הצידה, לא לכיוון המצלמה כרגע, אלא לכיוון לאחור. אתה יכול לראות את זה טוב מהצד. זה כן, זה טוב, מרפק אחורה, זה לא טוב, מרפק הצידה. אוקיי? ככל שאני ארחיק רגליים, מן הסתם, זה יהפוך להיות יותר קשה. חשוב מאוד שהטוסיק תמיד קרוב למושב, לאן שאני יושב. זאת אומרת, אני לא עושה משהו כזה. אני לא עושה את זה. תמיד הטוסיק קרוב. יש הרבה דרכים לעשות את זה כשאתם רוצים. אפשר להרים רגל למעלה, אפשר לעשות את זה עם יד אחת, אפשר לעשות את זה מאוד קשה. נתחיל בזה שתמצא את המקום, כמו שהרגליים קרובות יותר, אז פה זה מאוד קל יחסית. פה זה כבר יותר קשה. לאט לאט, תתחיל בממש קל. 15 פעמים זה, חצי דקה מנוחה, עוד פעם, 3 פעמים, סיימת עם זה. בואו נעשה קצת בטן. נעשה דברים ממש בסיסיים באחורה. ידיים מאחורי הראש, מפה אני בוחר נקודה בערך 45 מעלות ממני, ואני פשוט עולה עד למקום שאני לא מתעוות. אני לא עולה ונלחם בשביל להגיע למעלה כרגע, אני פשוט מנתק את השכמות מהמזרן. מפה הידיים לא עושות מאחורה קרוס כזה ומושכות את הראש. הצוואר לא חנוק, תמיד יש לו פה ספייס, תמיד. אני מסתכל על משהו למעלה ותמיד יש את הרווח הזה כאן. אני לא מושך למעלה שקשה לי עם היד והורג את הצוואר. אני משאיר פה איזשהו ספייס, ומפה אני עולה. מפה אוויר בעלייה. כמו הכל, 15 כפול 3. סיימת עם זה, אתה נח דקה, אתה מאשר רגל אחת, מאשר יד שנייה, היד הזו יכולה להיות מאחורי הראש, ומפה אתה עולה ומרים רגל. רגל כמעט ישרה, אם זה קשה אפשר קצת לכפוף אותה, אבל להשתדל שתהיה כמעט ישרה, יורדת למטה, לא נוגעת בקרקע, לא נוגעת בקרקע, נשארת כל הזמן באוויר. מפה היא עולה חזרה, יורדת למטה חזרה, לא נוגעת בקרקע ועולה. כרגע יותר חשוב לי שתתרכז בחלק העליון מאשר בחלק התחתון. לא להתעוות, לא לעוות תנועה. לעשות אפשר גם להניח את היד פה, אפשר להניח את היד פה, זה לא משנה. לא לעוות את התנועה, זאת אומרת, אם קשה, לעשות כל מיני דברים שמקשים גם על הגב. הגב עובד מאוד קשה בתרגילי בטן. אנחנו נעשה כמה שיותר שהבטן תעבוד. לעבוד נקי, לאט לאט נעשה את זה יותר קשה. אותו דבר, 15 פעמים, צד אחד, מנוחה, 15 פעמים צד שני, עם שתי רגליים ככה, זה קצת יותר קשה. רגל אחת פה, זה קצת יותר קל. נראה לי לעת עתה, באימון הראשון, זה יספיק לך. טוב, תודה לגיא. אני רק רוצה להראות לו גם את המקלחת כבונוס.